אני רוצה להודות לנורית ולהגר על התוכנית העשירה שהתפתחו לנו, ואני אמנם אפשר למצוא את התוכנית באתר שלנו, אני חושבת שאין צורך שאני אפרט, נעסוק במגוון נושאים מאשכנז ועד דרום מזרח אסיה. כבר בסמסטר הזה, בסמסטר הבא, שברובו כבר גם מתוכנן, מגוון נושאים וגם כנס, שאנחנו מתכננים לסוף מאי, מקווים שהוא יהיה בינלאומי. תודה רבה, אפי ופיטר. כן, אז את התרגיל הזה של ללמד ביחד אנחנו עשינו, האמת שפעם ראשונה עשינו את זה פה. לימדנו ביחד על האירועים בבלואה, ועל דברים שנכנסו בסופו של דבר לספר שלי, אי שם לפני הרבה שנים, ואחר כך התגלגלנו, לימדנו קורס ביחד, את הטקסטים האלה לימדנו ביחד בקורס מתקדם ל-MA, שהיה משותף לשתי המחלקות, ספרות עברית והיסטוריה של עם ישראל, והאמת שנורא נהננו ללמד, למרות התכנים הלא פשוטים. הדברים שאנחנו רוצים להביא בפניכם היום קשורים לתפיסה שלנו כמו שכתוב בשקף הפותח, שטראומה מכוננת זהות, ואם תרצו, אם אתם רוצים את הוואן ליינר שיוצא מההרצאה של היום, הסינק שאתם יכולים לשלוח לתקשורת, זה שהזהות והתודעה העצמית האשכנזית בעצם מעוצבות סביב האירועים של שנת 1096, והדבר הזה מוצא את ביטויו ביצירה ספרותית בצורה מאוד מאוד משמעותית. אני גם אטען יותר מזה, וזה כבר משהו שקשור לפרויקט מחקרי שאני עוסק בו עכשיו, שבסופו של דבר, כינון הזהות הזה הוא כל כך גדול ומטריה כל כך רחבה, שיהיו חלקים בתוך הקונגלומרט האשכנזי, ואני בכוונה לא אומר המונוליט האשכנזי, אלא קונגלומרט האשכנזי. קונגלומרט הוא צבר של סלעים מכל מיני סוגים, ומונוליט זה סלע אחד, אז הקונגלומרט האשכנזי יהיו בתוכו תנועות טקטוניות שתרצנה לבדל ולספר סיפור מקומי יותר, בתקופה, באיזושהי תגובה לניסיון לייצר איזה נרטיב על כזה, כמו הנרטיב שנוצר באשכנז כתוצאה מהפרעות. אני חושב שספר זכירה שנוצר באשכנז במאה ה-12, הוא ניסיון באמת להגיד גם לנו במקום שממנו אנחנו מגיעים, כלומר הארכיב בשופות של קלן, יש סיפור שלנו שהוא סיפור משמעותי, הוא סיפור מקומי, והוא מתכתב עם הנרטיב הכללי, אבל הוא שלנו, הוא ספציפי. אז מילה חצי מבואית על אשכנז, אשכנז הוא השם שניתן במסורת היהודית לאזורים האירופאים של צפון מערב אירופה, מבוסס על השם אשכנז שמופיע בפרשת נוח, כן? אחד מהשמות שנזכרים שם הוא אשכנז, גם יש קרויות נוספות של השם הזה. לצורך העניין שלנו, יהודים חיים במרחב הצפון אירופאי כבר מתקופות קדומות, יהודית ואני מנהלים על הדבר הזה דיאלוג. אחת השאלות הגדולות היא האם יש רצף או אין רצף בין הקבוצה היהודית שחיה בצפון מערב אירופה בתקופה הקדומה, כלומר באימפריה הרומית, והאנשים שאנחנו מוצאים לפנינו במאה העשירית, תשיעית, עשירית, 11, האם זו אותה קבוצה או שזו קבוצה אחרת, האם הייתה נוכחות כזו שנעלמה ואחר כך חזרה, זו שאלה גדולה, היא גם יש לה השתמויות פוליטיות לא פשוטות. אחד המסמכים המאוד מאוד חשובים ומעניינים שיש לנו הוא מהעיר שאני חוקר בימים אלה, העיר קלן בגרמניה, זה מסמך של הקיסר קונסטנטינוס למועצה העירונית של העיר הרומית, קולוניה קלאודיה ארה אגריפיננזיס, היא קלן, והוא כותב להם שהם יכולים להכניס יהודים לתוך הליטורגיה, כלומר לתוך העבודה של הנסיעה בעול העירוני, כן? כלומר, אם עד עכשיו יהודים נהנו מאיזשהו פס, מאיזושהי הנחה, שהם לא מחויבים לשאת בעול של מימון משחקים, מימון עבודות ציבוריות, מימון הקמת פולחן, מקדשים וכולי, אז מעכשיו הפטור הזה בטל,
המכתב הוא מה-13 בדצמבר 321. אנחנו מכירים אותו בגלל שהוא נכנס לתוך קודקס חוקים מאוחר יותר, הקודקס של תאודוסיאנוס, שאגם לתוכו כל מיני טקסטים מוקדמים יותר, בזכות זה המכתב הזה של קונסטנטינוס, של הקיסר קונסטנטינוס שרד, הוא תוצאה של מצב כלכלי מאוד מאוד לא טוב באימפריה בראשית המאה הרביעית, והרצון להכניס כמה שיותר אנשים תחת העול של נסיעה בעבודות ציבוריות. אז יש לנו איזה מין פנס כזה, שמאיר על קהילה יהודית שחיה בצפון מערב אירופה, בעיר קלן, באותה עיר קולוניה קלאודיה ארה אגריפיננזיס, שהיא עיר חשובה, היא הייתה, רצו שהיא תהיה בירת הפרובינקיה גרמניה מגנה, אחר כך חילקו את גרמניה לגרמניה סופריור, גרמניה אינפריור, היא הפכה להיות הבירה של גרמניה אינפריור, אבל היא עיר גדולה, חשובה, יושב בה חיל מצב רומי גדול, יש בה מסחר, יש בה תעשייה, יש בה תנועת אוניות על הנהר, ולכן יש בה, לא מפתיע, קהילה יהודית במאה הרביעית. אחרי הדבר הזה יש לנו שקט, והפעם הבאה שאנחנו מתחילים לשמוע על יהודים במרחב הגרמני, לצורך העניין שלנו, כלומר, באזורים, ברובם, באזורים בתוך הלימס הרומי, הקלאסי, כן? הקו הכחול. הקו הכחול העווה שאתם רואים כאן. רוב העדויות שלנו מתוך האזורים שמדרום לקו הזה וממערב לקו הזה, ויש לנו שם עדויות על נוכחות יהודית. חלק מהנוכחות הזו היא נוכחות שמככבת בגדול במחקרים של יהודית מהשנה האחרונה על ספר יצירה. חבורות של אנשים שיושבים גם בצפונה של צרפת, גם במרכזה של צרפת, גם בדרומה של צרפת, וגם במה שהיום מערבה של גרמניה, בתוך, ברובם הגדול, בתוך, בהלימה או בחפיפה מבחינה גיאוגרפית למה שהיה הלימס הרומי, בתוך תחומי הלימס הרומי, אבל לאט לאט גם מעבר, שזה, זו תופעה בפני עצמה. שמנו לכם על השקף, פיטר שם, אני לא שם, את הספר החדש של פטר שפר, שאמור להיות ההיסטוריה הדפינטיבית של האורדינריוס הגרמני החשוב, שהוא זה ש... ממרץ השנה. כן, ממרץ השנה. עוד לא הגיע עותק לארץ, כן. ורגע, בסדר. אנחנו, פיטר קרא חלק ממנו אונליין, אני קראתי חלק ממנו אונליין, אז תדעו לכם שקיים דבר כזה בעולם. עדיין אנשים שואלים ממתי יש אשכנזים, איפה אשכנזים, מה זה, מה זה. מה זה אשכנזי. כן. כלומר, זה עדיין שאלה פתוחה. כן. מה שאני רגע רוצה להראות לכם, שגם המרחב הזה, שכאן מישהו יצר מפה של גרמניה הגדולה, אבל זה בעצם גם אזורי לשון שונים. כלומר, זה כאן האזור של הקלטי-רומני, כלומר, אנשים שגדלו באזור צפון צרפת או בספרד, יכלו להגיע לדרום גרמניה די מזרחה, באזור שיכלו לדבר עם האנשים, כן? כלומר, זה מקשר החלוקה של המרחב הגרמני לאזורי שפה שונים, מלמד על זה שהאזור בעצם לא כל כך מוגדר, זה לא אי עם שפה אחת from coast to coast או משהו כזה. עכשיו, מה שאפי כבר הזכיר זה שהקהילות האשכנזיות, כאן נקודות שחורות ולבנות, אם הם יושבים ליד איזשהו בישוף, כמו שהם יושבים במערב באזורים בצרפת מסוים, הם במרחב הגרמני, הולכים פחות או יותר עם אזורי הספר של העולם הרומי. שוב, אזור מעבר, אז רב תרבותי, רב לשוני, רב קישורים לכל מיני כיוונים. ושוב, לדוגמה, אזור אחר שבו מדברים מה שנקרא קלטית, ניבים קלטים, לא רק רומנית עם השלטונות, לטינית וכן הלאה, אלא גם קלטית, שזה אחר כך מרכיב מן הצרפתית. והעניין הזה אשכנז לאן, אם אתם לוקחים עכשיו את המרחב הגרמני ואתם רואים את האזורים בהשפעות שפות סלאביות ואין קשר ביניהם כביכול, ויהדות אחר כך, יהדות אשכנז היא גם בחלק המערבי וגם בחלק המרכזי מזרחי סלאבי. כלומר, העניין הזה, מי זה אשכנזי, זה לא כל כך מובן מאליו מן הרגע הראשון. מה אתם מדברים בחדר השינה? יידיש, נכון? לא, לא. אבל כאילו, איזה שפה אתם מדברים בשוק? גם זה לא לגמרי ברור. זאת אומרת, זה אחד האתגרים בתרבות האשכנזית, לאט לאט לעלות על הריבוי שפות, זה לא
commonwealth בערבית מאנדלוסיה לפרס או וכן הלאה, בדרום הצד הים התיכוני. אוקיי. עכשיו, זאת אומרת, אם אנחנו שואלים עכשיו, יש לנו בתוך אשכנז, בתוך הערים, בתוך הקהילות, אנשים יהודים רומים איטלקיים, שבקלות יכולים לעבור מחלקים דוברי שפות רומניות, יכולים להגר כשיש שם אקשן או יש כאן פרוספריטי בהצלחה הכלכלית. יש לנו יהודים קלטים שיכולים לעבור עד לאזורים מסוימים, יש לנו קלטים שמגיעים מאירלנד בעקבות הכנסייה ומהגרים לאזורים שבהם יש יין שאין באירלנד, זה חומר חזק וטוב, אז לכו לפי הסמים ואתם רואים לאן הוויקינגים הולכים, לאן האירים הולכים, הסקוטים נקראים בימי הביניים וכן הלאה. אבל אולי גם היהודים יכולים להגיע עד איפה שיש יין, ומה יעשו באזורי בירה בערב שבת? אוקיי. יהודים גרמנים יש לנו, אבל גם בלנגוברדיה, באיפה ששבטים, באזורים בשבטים בצפון איטליה של לנגוברדים השתלטו, והנה, יש לנו במערב גרמניה שני אזורי לשון שונים, שאיזה גרמנית דיברו היהודים? כלומר, ברור לנו שהיידיש של היום היא מן האוברדויץ', מן הגרמנית של דרום גרמניה. אבל איזה היהודים בקן שהוא מתעסק איתם דיברו בוודאי את הגרמנית הריפוארית, את של הנהרות של, של, של הולנד ושל וכן הלאה. אז זה פשוט שאלה, אשכנזים, מי אתם? לא ברור לנו, כי אין לנו מספיק מסה של טקסטים ותעודות כתובים, כתובות וכן הלאה. אבל רב לשוניות כמו באיטליה נותנת צ'אנס לעברית. רב לשוניות, כמו בצפון ספרד, נותנת אפשרות ויצירה בעברית. ואני מאוד אוהב את הרעיון הזה, שבדרום איטליה התחילו לכתוב בעברית, באשכנז, רשי כותב באיזה שפה? לא בשפת האם שלו, אלא הוא כותב בעברית, כי הוא מלמד כמורה מבחוץ ומגן סגר. עברית בעצם היא הלינגואה פרנקה יודאו. כן, וזה אחד ההיבטים. על הלאז. זה לפעמים זה יידיש. לא, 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 לא. תמיד אך ורק צרפת, רומנס. פרנקית, פרנקית. זאת אומרת, זה הקלטית, הקלטית הזאת של הצבא. יש... נשמע לך... כן. לאז, בדרך כלל כן, כן. עכשיו, זה לא צרפתית. של נורית, זה צרפתית של רשי, של המאה ה-11. כן, כשהוא אומר שהוא בא מטרויס, הוא בא מטרויס. לא מתרועה. זה שינוי בשפה הצרפתית אחר כך, וכן הלאה. אוקיי, מה שעכשיו אנחנו מגיעים לקיץ של, לחופשת הקיץ של שנת 1096. אני מאוד ציני בקטע, אבל בעצם יש כאן פירוק בזק, כן? ואם אנחנו עוברים על המקומות וחוויות, כמעט כל מקום שיש בו יהודי. לפי המפה שראיתם קודם, זאת אומרת, ראינו קודם את רשימות היישובים, סביב סוף המאה ה-11 יש כבר יישובים יהודיים או נוכחות יהודית בקהילות או בערים, בהרבה מאוד פעמים בהלימה עם ערי כנסייה, עם ערים של בישופים או ארכי בישופים, גם במרחב של הריין, וכבר במאה ה-11 אנחנו כבר מתחילים לשמוע גם על מרחב יותר מזרחי. במרחב היותר מזרחי אנחנו כמעט לא פוגשים את התופעה הצלבנית, כמעט ולא. אנחנו פוגשים אותה בעיקר במרחב המערבי, כלומר לאורך הריין, לאורך דרכי המסחר, אלה דרכי התנועה של הצלבנים, ושם אנחנו פוגשים גם את האימות הדתי המאוד מאוד אלים בין היסוד המתודלק דתית של האספסוף הצלבני שמתפרע בערים הללו, ופוגע ביהודים, פוגע בקהילות היהודיות. הנרטיב המרכזי מדבר על, או לפחות ככה הדברים מתווכים לנו בתקופות יותר מאוחרות, שקשה היה להחזיק את המומנט הצלבני הרבה זמן. אם אתה יוצא למסע צלב בתחילת הקיץ ואתה מצפה להגיע לארץ הקודש, אבל אתה אף פעם לא פתחת מפה כי אין לך מפה, או GPS כי אין לך GPS, ואומרים לך שאתה צריך להגיע אל הארץ, אל ארץ הקודש, הארץ שבה לא ניתן להגיע אל קברו של ישוע המשיח, ואתה לא יודע לומר כמה זמן זה ייקח,
אבל זה לוקח ולוקח ולוקח, כי אתה אף פעם לא יצאת או לא יצאת מתחום 50 קילומטר מהבית שלכם, כי זה פחות או יותר האופק של רוב האנשים שחיים בעולם הזה, והם לא סוחרים או נזירים נודדים שנודדים בין מנזרים, אלא הם סתם אנשים פשוטים. חלק מהסיפור הצלבני הזה מתנפץ על הקהילות היהודיות, כי אומרים, למה אנחנו, הסיסמה שמופיעה לפחות בכרוניקות שאנחנו מדבר עליהם אחר כך, למה אנחנו הולכים לפגוע באויבי המשיח שנמצאים מעבר לים, באות חמר, יש לנו פה את אויבי המשיח אין-האוס, ניפרע מהם תחילה, וכך לפחות זו הלשון שמופיע אצל אחד הכרוניקאים שכותבים את הטקסט. כלומר, יש איזושהי התנפצות על היהודים כמייצגים את אויבי המשיח, שהם היעד בסופו של דבר של אותו מסע צלב. לא ניכנס כאן לסיבותיו, לא ניכנס פה להיבטים הפוליטיים שלו, יש פה, הקריאה למסע צלב היא דבר שקשור במאבק בין המלוכה לבין הכנסייה, והתדלוק שלו והתעמולה אליו היא חלק מניסיון לתקוע אצבע בעין של הקיסר. הכל טוב, הכל יפה. מבחינתנו, מבחינת החבורה היהודית שיושבת בצפון מערב אירופה, הגל הזה מתנפץ להם על הראש במספר מופעים, וכאן הדבר החשוב, וזו נקודה, אני חושב, קריטית להבין, במספר מופעים לאורך תקופה של בערך 3 חודשים, כלומר חודשי אביב קיץ 1096, מהרגע שהדרכים ברות תעבורה, כן, מהרגע שכבר אין בוץ ואפשר ללכת, אנשים נמצאים בתנועה ופוגעים ביהודים על הדרך, כן? ושוב, עוד נקודה חשובה, יש יותר מגל אחד, יש כמה וכמה גלים, ולכן אנחנו פוגשים יהודים שיפגעו מהדבר הזה או מהתופעה הזו בגל ראשון שיתרחש סביב סוף אפריל-מאי וגם יוני-יולי, כן? ולא בהכרח עם איזה מסע סדור של צבא צלבני שהולך מנקודה לנקודה, אלא אוסף שלם של פרעות שנפגעים בהם יהודים במקומות שונים, בתקופות זמן שונות. במובן הזה, אני מוכרח לומר שעבורי, החוויה של השביעי באוקטובר הייתה חוויה שסידרה לי משהו בהבנה של פרעות מסע הצלב הראשון, כי הבנתי שיכול להיות מין כאוס כזה שבו אין התקפה סדורה. יש תוכנית בגדול של התקפה סדורה, אבל התקפה הסדורה הזו לא מתבצעת, אלא יש כל מיני מופעים של אלימות מאוד מאוד קשה, בגזרות שונות, במקומות שונים, במשך שונה, על ידי אוכלוסיות שונות, לאורך ציר של זמן. למשל, אני אתן דוגמה, במקרה של קלן, העיר קלן נפגעה בגל הראשון פגיעה מאוד מאוד קטנה ומדודה, ובגל השני פגיעה מאוד מאוד קשה, כן? האוכלוסייה של קלן, שהקהילה היהודית של קלן, בעקבות הגל הראשון, הארכיבישוף של קלן מפזר אותם בכפרים מבוצרים ובמנזרים מבוצרים שנמצאים תחת חסותו ובהגנת חייליו ברחבי הנחלה הגדולה של הארכיבישופות של קלן, ומתנהל ממש מסע צייד נגד אדם על ידי אנשים שהולכים לחפש יהודים בכל אחד מהמקומות הללו. למרות שזה לא בדרך ולא בכיוון התנועה הכללי, כן? זה לא מתרחש בצורה הזו, זה לא סדור. לא מדובר פה על מחנות מסודרים. יש גם מחנות מסודרים, אבל יהודים נפגעים ברובם הגדול על ידי הספסוף ועל ידי מחנה שנמצא בתנועה ועובר מנקודה לנקודה. ולגבי כמה מקומות יש לנו בכרוניקות לטיניות את המילה אקסטרמינציו. כלומר, במקום הזה הוא, איך אומרים, בשפה של המאה ה-20, יודנריים, אחרי האירוע. כלומר, אנחנו לא יודעים ללמוד את מספר היהודים שהיו באזור בכלל, ואנחנו לא יודעים ללמוד את המספר של היהודים שנרצחו, נהרגו, או ברחו, או וכן הלאה. הכל העניין הוא שאנחנו על סף האי ודאות בגלל המצב של המקורות שלנו. אבל מה שעכשיו מתחיל זה בדיוק הרעיון שיש לנו מעט מאוד מקורות בלטינית, זה כמה מאות שורות וזהו, נגמר. אבל המקורות היהודים מתחיל משהו נורא משונה, מתחיל מה שנקרא תגובה יצירתית. ויש לי כאן את התוכנית שאנחנו רוצים לסיים, ולכן אנחנו רוצים לגעת רק בקצת דברים. אני שמתי לכם דפי מקורות מפחילים וכן הלאה,
אבל במובן הזה שאתם יכולים, אם אתם רוצים להתמקד בנקודה מסוימת, בסוג של המקורות כמה דפים כל פעם. הדבר הראשון שמופיע זה non-text. אני מוציא את הספר וזה רשימת שמות. רשימת שמות של הנפגעים. בקרב לא. חוגר האשכנז של ימי הביניים קוראים לזה ספר הטלפונים של האשכנז של ימי הביניים. כן, רק בלי מספרים. בלי מספרים. אישיים. זה יגיע במאה עשרה. אבל העניין של הרעיון של, שיש רעיון כזה של memorable. אתם שומעים את המילה? Memo, האלמנט הקלטי לטיני. ובוך, היסוד הגרמני. אוקיי? זאת אומרת, כבר השם של החיבור הזה, הוא בעצם בכתיב עברי, מה זה, לא יידיש? כי בגלל היסוד הלטיני, והוא לא עברית ולא, וכן הלאה וכן הלאה. אבל אוקיי. בואו ננסה עכשיו לראות רגע, הטענה היא בסופו של בהרצאה, שכל התגובות היצירתיות מייצרים לנו מסגרת לראות איך התרבות האשכנזית הופכת להיות תרבות אשכנזית כפי שהיא. אחד הדברים, כאמור, זה אגרנות של שמות. לא להגיד, הרוגי איקס, אלא שמות. שמות. עכשיו, הספר מתחיל עם מפתח, ופתאום אנחנו רואים שהיהודים לא מפסיקים באשכנז אחר כך לרשום, אלא כל אירוע שהיה באיזשהו מקום ובאיזשהו שנה, הם רושמים ואומרים את השמות של ההרוגים בבית הכנסת, אפילו בשבתות. זאת אומרת, לא רק ביום שזה בדיוק קרה, אלא גם וכן הלאה. ובעצם, יש שני מפתחות, אחד לפי מקומות וחודשים, ואחד לפי תאריכים, כדי שאפשר כל השנה למלא ולמלמל לפעמים מאות של שמות במהלך התפילה, כדי שלהזכיר את השמות. זה ספר שהוא נון ספר, אבל אפשר גם ללמוד ממנו היסטוריה תרבותית. אחד לדוגמה של העיר שפירה, שהיו לה 10 הרוגים, 11 הרוגים, ואישה שהתאבדה על בעלה, כשהיא ראתה שהוא נרצח, אז אין לה יחסים. היא קהילה צעירה, קהילה קטנה, אין לה יחסים, אנשים לא יודעים את השמות אחר כך. כלומר, זה כשאין לכם קשרים חברתיים, לא זוכרים אתכם, כן? זאת אומרת, כשמשפחות שלמות נעלמות וכן הלאה, אז אתם לא נכנסים. צריך להבין שיש פה גם מבחינת האופי של היישובים, יש יישובים מסוגים שונים. יש ערים כמו קולוניה, קלן או מיינץ, שהם, או גונטיאקום, שהם ערים שיש להם בסיס רומי, ושגם הקהילות שיושבות בהם הן קהילות יחסית ותיקות, בין שאלה קהילות עם רציפות עד לתקופה הרומית, בין שאלה קהילות שהתייצבו או התיישבו במאה התשיעית, עשירית, 11. שפייר, לדוגמה, כשאני מלמד סטודנטים על שפייר, אני אומר שפייר היא מודיעין. היא עיר שהוקמה בפרק זמן מאוד קצר, היא הופכת להיות מקום בעל משמעות בנקודת זמן שאנחנו יודעים לשים את האצבע עליה, במהלך המאה ה-11, לפני כן היא כפר דייגים קטן שאין בו נוכחות יהודית, היא מקבלת נוכחות כי הקיסרים הסלים מחליטים להפוך אותה לעיר משמעותית, ובמסגרת זה שהיא הופכת להיות עיר משמעותית, יש לנו ממנה פריבילגיה שמספרת איך הבישוף המקומי, שהוא איש של הקיסר, אוגם לתוכה יהודים, נותן להם כל מיני זכויות, ובזכות הדבר הזה יש שם קהילה יהודית, אבל הקהילה הזו מתחילה איפשהו 10-15 שנה לפני הפרעות, ובזמן הפרעות היא עוד עדיין קהילה בהתהוות. וזה משנה את האופי שלה מול קהילות מבוססות יותר וגדולות יותר, כמו מיינץ או קרן. חשוב, אתם שומעים כאן כל הזמן את השם שפייר. אף יהודי בספירה לא היה יכול להגיד שפניין, כמו שגרמנים אומרים, כן? הם אומרים אספניה, כי אספי ביחד אפשר להגיד רק עם א' פרוסטטית, מה שנקרא, עם א' בהתחלה. זאת אומרת, היהודים שם הם מרקע רומני, הם לא יודעים להגיד שפיל, כמו בגרמנית או דברים כאלה, הם פשוט לא יכולים לדבר יידיש, הם עוד לא שם, הם מדברים בניבים מקומיים. זה, לכן זה אספירה או ספירה, אבל לא יכול להיות עם אין, אי אפשר לדבר את זה. עכשיו אנחנו רגע רוצים להסתכל ברשימת רשימת הקורבנות מכן, כן? הרוגי קולוניה נהרגו מקצתה ממוחרת
חג העצרת ממוחרת שבועות, גם אותם מזכירים בשבת לפני שבועות, ביחד עם אלה של מיינס. אבל עכשיו מתחילה הרשימה. עכשיו זה רשימת באמת, כמו רשימה טלפונית, לא רק לא א' ב', ויש שם תופעות. ועכשיו אני רגע, אנחנו רגע רוצים להתמקד על העניין של השפות. אני סימנתי בכחול את השמות עם יסוד עברי. אבל יש גם שמות כמו מדרונה. וזה ברור לחלוטין שזאת גברת. אבל באדרת אחרת, כן? יש גוטה. יש לה גם חברה בקהילה שנקראת בונה. כן? זה אותו דבר, רק זה שם אחר. זה רק שלב לשוני אחר לגמרי. יש שם מישהו, מר יהודה בר פטר. כן? זאת אומרת, פטר זה יסוד לטיני, יהודה משום מה, אוקיי, אבל אבא שלו קראו. יש אוריגיה, כן? האוזן, בלנגוברדית, כן? וכן, יש אסטוריו, הכוכב שלנו. הכוכב. כן? זאת אומרת, אנחנו רואים כאן את כל, השילובים של שמות, ואנחנו רואים גם שהקהילות פתוחות. אם אני כאן וזוגתו מרת חציבה הגיורת. אופס, קהילת כן, הייתה עם גר וגיורת, יש לנו אנשים כאלה, כן? יש לנו גם גר צדק, יש לנו מישהו בשם סניור, אלטר ביידיש, כן? זאת אומרת הזקן, מן הדור הקודם, כן? יש לנו כאן ינטל, גנטילה, כן? זאת אומרת, עדינה בעברית, כן? זאת אומרת, אנחנו רואים כאן את כל השילוב של השמות שבעצם מלמדים אותנו, מי אתם אשכנזים? מי אתם קהילה? כן. מאיזה אזור אתם באים? מאיזה שפה אתם מדברים? עכשיו, שהתופעה הזאת שספר כזה אחד, נעתק ונעתק ומוסיפים עליו ומוסיפים עליו, ויש כמו היו לפני מלחמת העולם השנייה היו 200 כאלה בגרמניה, היום נשארו משהו כמו 80, אבל זה עדיין כמות די כבירה, שאנשים שמרו על השמות. והנה ב-1974, אחרי תקופת המתנה מאוד ארוכה לשמות ומה עלה בגורלם של אנשים, זלדה כותבת שיר, לכל איש יש שם. וזה מה שאני רק רציתי להעיר על זה. הספר של שמחה גולדין, אבא של הדר גולדין, שיש לו פרק אחרון, והפרק האחרון הוא נורא מוזר. הוא משקיע המון מאמץ בספר ליצור תעודה לרעיון של המרטיריום, ששוב, בעקבות תתנו וכן הלאה באשכנז, הוא עושה עבודה מאוד מדוקדקת. ואז הפרק האחרון הוא נורא מוזר. כי הוא אחריו כהיסטוריון, עם החושים שלו, רוצה לשמוע את התהודה בתקופות מאוחרות יותר, והוא מוצא כל כך הרבה תהודות, שהפרק האחרון הופך להיות קשת בענן, אבל שום דבר לא כמו בעבודה הראשונה בספר שלו, כן? זה פשוט דוגמה שהעניין הזה, לתופעה הזאת, לתגובה היצירתית האשכנזית הזאת, יש משהו מאוד מיוחד. אוקיי. מכאן אנחנו עכשיו באים לעניין של העולם הליטורגי, אני מקבל את ההגדרה הזאת שאני שם איפשהו בבית מפרה אקדמית, וכאן אנחנו מגיעים לרעיון הזה של מי שברך ויזכור ודברים אחרים. טקס היזכור הוא לא אשכנזי, הוא יהודי, אבל באשכנז הוא פתאום מתפקד מסביב לרעיון של נהרגו ונשרפו על ייחוד השם. כן? זאת אומרת, כאן זה קורה, ואם אתם רואים כאן את ההבדל בין היזכור בעקבות תתנו לבין היזכור שמתייצב בימי הביניים, שהיזכור בימי הביניים נותן שכר מפני שאנחנו נדרנו לתת צדקה. בימי הביניים זה חיבור ישיר עם היזכור אל האלה שנהרגו ונרצחו. אוקיי. עכשיו יש לנו את התפילה אב הרחמים, שגם היא בעצם תפילה לנרצחים, וזה בשבת, וזה כשספר תורה מונח, מונח על, על, על הבמה, על, על ממור. אופס. הבמה.
הבימה של בית הכנסת נקראת? הבימה באשכנז נקראת אלמימו. אלמימו, מילה מאוד מוזרה, חיבור בין אלמינבר, הבמה במשום מה, לא בדיוק שפה ים תיכונית, אבל מגיע דרך ספרות הגאונים כמושג להלכות הבמה, מגיעים לאשכנז, והם לא מבינים את המילה מנבר, אז הם הופכים את זה לממור, ממור. כי מה עושים שם? מזכירים את השמות. אבל גם בימה זה לא מילה עברית. נכון, בימוס, זה מילה יוונית, נכון. כן, נכון, לא. במה. כן. לא, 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 זה מה שנקרא, את הבימה לקחנו קצת יותר מוקדם, אחר כך את המנבר, אחר כך... אוקיי, אז זה הכל דברים עוזרים. אבל שוב, ואז אנחנו רואים דבר, לפחות היום ביזכור, זה אל מלא רחמים. ואל מלא רחמים הוא עוד מרכיב מאוד מוזר. כי אל מלא רחמים הוא לא תפילת יזכור, אלא הוא בעצם תפילת השכבה. אז למה נכנסת תפילת ההשכבה לתוך הטקס של היזכור? אולי, מפני שבגלל הפרעות, יש המת עדיין מוטל לפנינו. כלומר, אנחנו בעצם במצב של השעיה, מפני שהפרעות הרשו אותנו מן המקום, לא יכולנו לטפל במתינו. המתים על ידי, בתתנו, נשארו במכוון, כביזוי הדת האחרת, מתחת לכיפת השמיים. כן, מוטלים בראש חוצה. וזה זעזוע משתקף בכל המקורות, גם שהנוצרים לא מבינים את זה, אבל הגרמנים עושים, מתנהלים ככה. עכשיו, ואז פתאום הטקסט הזה, עכשיו אנחנו בכתביית הקדומים, שני החוקרים, לא מצאנו שום אל מעלה רחמים בכתביית המוקדמים. אבל כשבמאה ה-16, בגירושי הערים ובפרעות, פתאום מגלים את האל מעלה רחמים, הוא הפך להיות מרכיב ביזכור האשכנזי. עכשיו, רק כדי להזכיר לכם שיש גם יזכורים אחרים. בסביבה. בבתים כאלה, בסביבה, כן? בבתים קצת אחרים. זה כנסיות בנקטיניות שלהם על לוח המזבח היו רשומים השמות של האחים שנפטרו. אז ברור לחלוטין... שאותם מזכירים. את שמותם מזכירים ומצרפים אותם לתפילה, אוקיי? יש לנו מכתבים, אנחנו שולחים לנו את השמות שלנו, תשלחו לנו את השמות שלכם, אנחנו נזכיר אותם בתפילות שלכם. יש לנו... ספרים שרושמים את השמות, אבל הכל עכשיו בלטינית ובתרבות הבנדיקטינית, כן? וזה פשוט הולך במקביל, באותו עולם הולכים שני ערוצים מקבילים, שעושים את המנהג הזה, הנה זה הבאתי מאנו. מה שאני עכשיו רוצה רק להוסיף מפונה תיאורטית, זה הדבר המוזר הזה מן האנתרופולוגיה, שזה מגיע דרך הטקס מעבר. יש עולם בסדר, העולם של אתמול, הכל היה בסדר. בא אירוע מטלטל, המוות, מה שאתם רוצים. עכשיו מחפשים איזשהו טקס שיכול לעשות להתפרקות, לתת שוב איזשהו ארגון נפשי, רוחני, ספרותי, תרבותי, בכל מיני היבטים, ואז אנחנו נגיע לאיזשהו אקוויליבריום, לאיזשהו איזון בסוף חדש. עכשיו, כאן אני רוצה להזכיר את המקור של היזכור ביהדות, לא אצל האשכנזים, כן? הם הכירו את זה, אבל זה לא היה עיקר. בעולם הים תיכוני, המת שמת לפני יום כיפור, לא זכה לכפרה לשנה האחרונה של חייו. אולי הוא חטא. ואיך אפשר לדאוג לזה עכשיו שהוא לא יהיה חוטא? מה אנחנו עושים? אנחנו מצרפים אותו לקהילה שלנו ביום כיפור ומזכירים את שמו כדי שגם הוא יזכה, ויש לנו רשימות כאלה בגניזה לעשרות, בגניזה הקהירית, שמצרפים את האלה שנפטרו במהלך השנה האחרונה לתפילה, כי אנחנו קהילה חזקה, אנחנו עובדים על זה על הכפרה, בסוף היום גם הם, ובסוף המת יגיע למנוחתו. עכשיו יש את הדגם הנוצרי, או גם האשכנזי בסופו של דבר, קהילה חסרה קדושה. אני לא יודעת איך לנהל את המשאב הזה, חסר. הם מרגישים שהם לא... הם חוטים. עכשיו מצרפים לקהילה את הקדושים. את המרטירי. את המרטירי.
אם זה בעצמות, כמו בכנסייה הקתולית, ואם זה על ידי שמות. שמות. והנה נוצרת חיזוק העניין, ונוצרת קהילת קודש. קהילת קודש, מפני שהיא שומרת על כל ה... שוב, עולם ביטוי הרבה יותר מאוחר, על כל הנצוצות, על כל הנומן, על כל התופעות של הקדושה. אוקיי, זה רעיון אחד, לראות את זה, שזה יסוד אצל האשכנזים, כשהאשכנזים אומרים ברגלים, גם כן יזכור, שאף ספרדי לא יכול לדמיין, כי מה הטקס בה, כי איך אפשר לעשות את זה בכלל? אבל ביום כיפור יש היגיון, כי אנחנו הקהילה המחפרת. אנחנו כקולקטיב. כן, ואצל האשכנזים הם צריכים להזכיר בשלבי מעבר את ה את העניין של ה את העניין של הקדושים. עכשיו אנחנו באים לחלק הבא בליטורגיה, וזה הפיוט. רגע, אני רוצה לעצור כאן. כלומר, מבחינה היסטורית מה שקורה, 1096, גל הפרעות, עם תום גל הפרעות, גל הפרעות נמשך חודשים אחדים, סוף הקיץ, לקראת החורף קהילות חוזרות, מי ששרד, מי שהתחבא, מי שהסתתר, מי שהיה אצל השכנים, מי שברח, חוזר, מנסים לכונן את הקהילות מחדש, ולחלקל את הזיכרון לתוך הקהילה החדשה השורדת, כן? כמו שאנחנו מכירים גם מהשנה הנוכחית. החזרה הזו מחייבת פעילויות מסוימות, והפעילות הראשונה היא לעשות באמת את הרישום הזה של מי הלך, מי איננו, מי... ובכלל זה גם סוגיה לא תמיד אפשרית של קבורת המתים, כן? בהנחה שהמתים הושארו בראש חוצות, ואנחנו תכף נתקל בסוגיה המטלטלת והלא פשוטה של רגשי האשמה על כך שהמתים הושארו בראש חוצות, כי הסורדים לא היו שם כדי לקבור אותם, הוראים השאירו אותם במכוון בראש חוצות כחלק מריטואל תרבותי שאומר בין הדת האחרת או בין האומה שנגדה אני נלחם, גביעתו לא ראויה לקבורה. היא נשארת בביזויה בראש חוצות. כן? אז השלב הראשון יהיה רישום השמות ואיסוף השמות, זה יהיה המשלב הראשון, ממש בתוך השנה הראשונה לפרעות. המשלב השני של עיצוב זיכרון הטראומה יהיה המשלב הליטורגי, כן? תכף נדבר על למה לא בנרטיב, אני חושב שיש לנו תשובות לזה, למה לא בנרטיב, אבל המשלב הליטורגי יהיה המשלב הראשון שבו חוגגים את החגים, אי אפשר שלא להתייחס, אני יכול לומר לכם מהניסיון של הקהילה שלנו, שאנחנו התמודדנו בדיוק וגם כמו קהילות רבות אחרות, התמודדו בשאלה, איך חוגגים את חג שמחת תורה עכשיו, כשיש לנו על הדבר הזה חותמת כל כך כל כך כבדה של האירועים. אז יש התנהלות ליטורגית שמלווה את העיבוד של הטראומה, והמשלב הראשון של ההתנהלות הליטורגית היא השלב הזה, שפיטר ידבר עליו עוד שנייה. הפיוטים הראשונים, המשלב הראשוני של פיוטים שמגיבים אל הטראומה, ורואים עליהם שהם עדיין בשלב של טראומה, לא מעובדת כל צורכה, כן? עכשיו יש מה שהוא אומר בפיוט, במשוואה הזאת יש ספירה מוחלטת. פיוט הוא טקסט שיושב על רבדים רבדים של טקסטים קדומים, מן המקרא, מדרש וכן הלאה וכן הלאה, הוא בתצורה מאוד מורכבת של חריזה, משקל והיענות לכללים ליטורגיים וכן הלאה וכן הלאה. זה לא טקסט ספונטני, למה הרבה יותר קל לספר סיפור, לא? אבל משהו מביא את האנשים לחפש את התגובה היצירתית מול המקורות, עובד כנראה מאוד חזק בערוץ של הפיוט, כי הוא מביא לך שהאשכנזים שוברים את כל הכללים. אתה רגיל עם ההלכה, עם המנהג, עם כל מה שנהוג עד פה. אני רגע רוצה להראות את זה בעזרת מפת הפיוטים. לכתוב סליחות במאה ה-11-12, זה האופנה, כל העדות היהודיות כותבים סליחות מסביב לעולם, לאירועים, מה שקורה להם, אבל בעיקר הסליחות הן לא היסטוריות, אלא הן על המצב של היהודים. הקונדיציון ז'יר, העניין,
מה המצב שלי כיהודי, זה מתואר בסליחות מצוין. זה יכול להיות גם במצבים היסטוריים. עכשיו, מאז הקלירי פחות יותר לא נכתבים יותר קינות לתשעה באב. ופתאום האשכנזים אחרי תתנו מתחילים לכתוב קינות חדשות ומדביקים לזה לאט לאט. במאה ה-15 נכתבים הקינות הראשונות באיטליה, בספרד במאה ה-15-16 קנה וגירוש ספרד מביא לכתיבה קינות ספרדיות. קודם כל היו רק סליחות בתשעה באב למצב היהודי בגלות, אבל לאו דווקא קינות, אוקיי? אז אני רוצה להסתכל אתכם לכמה היבטים אמרתי שהוא מני אמרר, של קלונימוס ביהודה. עכשיו, האנשים שכותבים הם מן המשפחות הטובות ביותר, המשכילות ביותר, זה ז'אנר אליט, אבל הם מדברים עם הקהלות המדולדלות. וכאן נוצר עכשיו משהו אחר שחשוב בשביל האשכנזיות. השוק הזה שהלכו להם בבת אחד, נניח רוב המורים, רוב המשכילים, וזה משנה את התרבות האשכנזית לזה שמעכשיו אלא רואים ילד, אתה לומד. אתה חייב ללמוד, אתה חייב להיות נושא. הם רואים כתב יד, אני חייב להעתיק. והם מרבים, העתקות, הם מרבים ספרים, הם עושים כל דרך, פתאום תרבות אשכנז הופכת להיות אגרנית מבחינת טקסטים. סליחה, ברשימות השמות, מרשימות השמות אתה מסיק שהמשכילים נרצחו? גם, כי יש שם תרבות. קודם כל אחוזית, אנחנו מדברים על קהילות ש... אם אתה יכול לחזור לשקף של המספרים, אנחנו יודעים שהערים הללו מלכתחילה הן לא ערים מאוד גדולות, זה לא קהיר, זה לא אלכסנדריה, זה לא בגדד, אלה המלטס בגודל של הגדולות שבהם, קולוניה היא עיר גדולה, יש בה כ-25 אלף תושבים. זה אחת הערים... כן, כ-25 אלף... העיר הגדולה... כן? זה סדר הגודל, כן? פריז אחר כך, לונדון. פריז ב-1300 עוברת את קלן בפעם הראשונה, וצולחת את ה-50,000, נכון? אם אני זוכר נכון. כן. נכון? אבל אלה סדרי הגודל. כלומר, אם יש מתוך עיר שבה יש 25 אלף תושבים, 10,000 תושבים, יש לנו 800 נרצחים יהודים, אחוזית לא יכול להיות שה... משפחות המובילות, המשכילים, לא נפגעו באחוזית באופן רוחבי. ואנחנו גם יודעים את זה אחר כך מן המדור האחרון, הסיפורים. אנחנו יודעים שהאליטה ומשפחות נפגעו, אבל מי ששרד לא יכול, הוא חייב להגיב וחייב לכתוב שיר. אוקיי. והמספר של היצירות הוא יחס... מה ההבדל בין קהילות לסליחות? מה? הסליחה מתמצתת את המצב של היהודים מול אלו, מול האלוהים. זאת אומרת, במובן הזה, מה קושר, מה מפריד. ובסופו של דבר זה מתחיל בדרך כלל בעני, ומגיע אחר כך לקהילה עם אותה מכנה משותף של עני. הקינות מדברים, לפי המסורת הקלאסית, על החורבן בית שני, שהוביל למצב שלנו היום. ואז יש להם בעיקר בכי על החורבן, או קינה על החורבן, ולפעמים קצת היבטים של מצבנו כיום. אבל אין אירוע היסטורי אחרי. החורבן הוא מכריז מיהו היהודי היום. כן? וזה ההבדל בין קינה ובין ההבדל של סליחה לפחות בליטורגיה. אגב, זה קשור גם לעוד נקודה אחת, ושהמניין היהודי מהחורבן והלאה הוא לחורבן. יהודים מונים לחורבן. תפתחו את מגילת החימץ, טקסט שנכתב במאה ה-11 בדרום איטליה. עד המאה ה-12 סופרים היהודים סופרים לפי החורבן. רק בעולם הנוצרי, שהחורבן הוא אחרי אנו דומיני, מתחילים לספור, אנחנו ותיקים יותר. גיבורים אנחנו. אבל זה סתם, מי שיסתכל על זה, נורא מצחיק איך זה מתחיל באיטליה, שיש באותו בית קברות, באותה שורה, לפי חורבן ולפי בריאת העולם, ואנחנו ותיקים יותר, וכן הלאה וכן הלאה. יש לנו מספר גדול יותר. מה אני יכול? זה נראה נורא מצחיק כשרואים את זה מבחינת החפירות באיטליה. אוקיי.
מה שכאן חשוב העניין הזה שהם יוצרים, הם יוצרים גם בז'אנרים שלא אמור להיות. בשבת, בזולת, אמורים לדבר על התקוות לגאולה. לא על חורבן, לא על רדיפה, לא על הרוגים, לא על זה. והאשכנזים שוברים את כל הכללים של 500 שנה מסורת ליטורגית ומכניסים לשבתות לפני שבועות, מפסח עד שבועות, בכי על דכי, בשבת בבוקר. זה לא אמור להיות. Unheard of לפני כן. כאילו, אתם לא אמורים קורה. להפסיק להתאבל כשמגיע שבת, ו... זה לא קורה. וזה לא קורה. זולת, אוקיי. זולת היא סוגה של פיוט, שמכניסים אותו בתוך רצף התפילה, בברכות שלפני קריאת שמה, איך נקרא לזה? העוגן. טקסטואלי לפיוטי הזולת הוא אין לנו עוד אלוהים זולתך סלע. כן? אנחנו רק מתפללים לאלוהים שלנו, אנחנו לא מקבלים אלוהים אחר, ופיוטי הזולת אמורים להעצים את הדבר הזה, הם נאמרים בדרך כלל בין פסח לבין שבועות, ובמהלך התקופה הזו זו תקופה שמקבילה לתקופת הפרעות, והאשכנזים מחליטים שפיוטי הזולת הולכים לעבור מטמורפוזה. עד עכשיו הם היו רק על המצב היהודי העולמי של גלות ושל ריחוק מהאל גיאוגרפי ומריחוק מבית המקדש, ופתאום לתוך הזולתות האלה של שבת, שבדרך כלל לא אומרים בהם פיוטי קינה, לא אומרים בהם פיוטי נהי ובכי, כי אסור להתאבל בשבת, אפילו אבלים חוזרים אל הקהילה בשבת, מכניסים לתוך הפיוטים האלה תכנים שמאוד מאוד מובהקים, שמעדדים את הטראומה, במקומות שלכאורה הם לא אמורים להיות. ותסתכלו בזולתות ספרדיות, בתקופות הכי קשות הם מבטאים תקווה לגאולה. אם זה בספרד, אם זה בצפון אפריקה, הזולתות הם, זה היסטוריה, זה רבדים רבדים של תקווה לגאולה. אוקיי. עכשיו, ברגע נסתכל על הטקסט הזה, ושפשוט כדי להראות לכם, המרקם של הטקסט הוא לא ספונטני, זה מחושב לחלוטין. אמרתי שהוא מני אמרר במר נפשי ורוחי הקרב. של הספד. המילה עורר מופיע בהמון פיוטים שמודיעים על אסונות, וכן הלאה בימי הביניים, כן? עכשיו, אבל תעזבו אותי, כן? אני רוצה להתחבר בעצמי ורוחי הקרר, וכאמור, בסוף יגיעו, ואחר כך מיד מתעצל שאין לו מילים, הוא לא יכול להתבטא בכלל. אני נתתי לכם את הטקסט כולו עם פירוש לעברית, כדי שאם אתם רוצים פעם לקרוא טקסט כזה, הוא לא קשה באופן מיוחד, אבל הוא מרשים, ששוב הוא מנסה לחבר בין כל מיני היבטים של התרבות היהודית, כן? עכשיו, אחרי שהוא פותח ובעצם אומר שהוא לא מסוגל להביע את כל ההלם הזה על העניין, הוא בכל אופן מנסה, כן? הן לאומים עת נקבצו, חי עליך קרקרות ברית חפצו, על עמך יערימו סוף התייעצו. זה מזכיר למישהו איזשהו אירוע היסטורי? ועידת קלרמו. כלומר, יש לו זיכרון היסטורי של אותו מפגש כנסייתי לפני, בנובמבר, לפני הפרעות, שבו העמים החליטו לצאת נגד היהודים וכן הלאה. עוד יותר, מה הם מחליטים שם? הם עושים כל מיני מזימות וכו, אמרו לכו ונכחידה מגוי ולא ייזכר שם ישראל עוד. רק ורוס ישראל, רק הכנסייה תישאר, ישראל לפי הבשר ילך ויכחד. כלומר, ככה הפרשנות, כלומר, יש לנו כאן מישהו עם ראייה היסטורית על התהליך הזה שהוא לא לגמרי רחוק מהתהליך שלנו, שהנוצרים חלמו על אורביס קריסטיאנוס, על עולם from sea to sea, הכל אדום. מה שאתם רוצים. כן? סבב. כן, כן, כן. עכשיו, הרעיון האנושי, יש מישהו שמעריך את הנזק. חללי אז הרבו והרגו תוריי, אוקיי? יסרוני קשות צריי ואויביי, והמכות האלה הוקיתי
מאהבי. זה לא הם, זה אלוהים עיקר. זאת אומרת, אותו התעלמות כמו מן הרומאים, כן? הרומאים לא עשו שום דבר רע, הם עשו מה שהם עושים, רומאים. אבל אנחנו הפסדנו את בית חיים. המקדש. כן? אוקיי. עכשיו, תנף צחנתם מאנטי בם השתתף. תבילה. הריח של הקריזם, הקריזם במאה התבילה, עשה ליהודים בחילה בימי הביניים. זה פשוט ביטוי שהוא פשוט הריח של ה... אם אתם נכנסים לכנסיית הקבע והייתה שם תבילה או משהו כזה, זה פשוט, זה בשביל יהודים בימי הביניים היה בעיה. רציתי להביא בקבוקון, אבל... עד כאן. למה לא נוסיף חטא פשע? השמידו גיבורי כולם בחטף, כל נתח טוב, ירח וחטף. פה אפשר ממש לשמוע, לראות את הגופות המבוטרות. זאת אומרת, אנשים מהדהדים את המראות שנצרבו להם בזיכרון. אבל הוא עושה כאן טריק אינטרטקסטואלי. גיבורי כולם בחטף, חטף, כל נתח, טוב, ירח וחטף, זה בעצם חלקים של קורבנות. זאת אומרת, הוא מאפשר עכשיו לראות את מה שהפיזיות האכזרית, מצד שני, המילים לקוחים מעולם הקורבנות. כלומר, הם לא victims, הם sacrifice. זה עובד מצוין בשפות מערביות. ברור. כן? יפה. מצוין. לא אמרתי כלום עד כה, נכון? זאת אומרת, הוא לוקח את אותה הבחנה בעולם המערבי, שקורבן הוא בעברית גם שני דברים, יש קורבנות תאונות דרכים, לא? הם לא הולו על הבמה, אולי הוא אפור על הכביש, אבל בשפות המערביות בעקבות הלטינית יש שתי אפשרויות, כן? אחת הסקריפיקיום, שזה הדבר להעלה בקודש, ויש את הוויקטים, שזהו בעצם הנפגע, והוא לא בהכרח קדוש או משהו כזה. אז נפגעים, וכאן הוא עושה בדיוק את אותו שילוב, שכמו שאת אמרת, האינטואיציה בעיניי לא רחוקה מזה, מהר מאוד. יחד לטבע הובלו כטלאים וגדיים. טוב? חלשים, מוחלשים, או מוחלשים, אבל גם שייכים לקורבנות התמידים וקורבן הפסח, לא דומה. כן? בנות מחוטבות, משובצות, עדי עדיים. זה נשמע כמו אופנה, נכון? אבל פתאום אנחנו מבינים שעדי עדיים זה בעצם הילדים שלהם. כלומר, מה שמקשט את האישה היהודיה זה שהיא לא הולכת לבד, אלא יש לה תמיד משהו בידיים. כן? גמולי מחלה ועתיקי משדה. אמר לך, זה דמי חיים. כן, כן, לא, ברור. יפה. נכון. תקלו למטה בהערות. זה פשוט, האינטרטקסטיות, סליחה, אנחנו, אבל האינטרטקסואליות, מה? לא, בסדר, מה ש... יפה. עכשיו, וזה גם עובד, עכשיו את מבינה את האתגר של הפייטנים האשכנזים. בהחלט. כי יש לא רק שורה ראשונה, שורה שלישית ושורה עשירית, או מסביב, או בכל, לדוגמה, ישיבה ספרדית כביכול, אבל זאת הישיבה האשכנזית הקדומה, והם צריכים לדבר על כל חלקי הקהילה, כי מה? הקהילות עכשיו קטנות. מ-1,000 איש במגנצה, נשארים 150, 200, באותו מקום? יפה, יפה. ולכן יש משהו ברבדים השונים של הטקסט. הוא נוגע בנקודות רגשיות, במילים הפשוטות ביותר, שזה צעירים, קטנים וכן הלאה. ועכשיו הוא מתחיל לספר את הסיפור, מה קורה וכן הלאה. אני מקצר. מי ישמע ולא ידמע? סנטימנטים? הבן נשחט ואב קורא את שמה. מי ראה כזאת, מי שמע. הוא עושה, נתן להם הפוגה. כל האינטרטקסיאליות הלכה לרגע, בואו נעשה רגע רפלקסיה, וואלה, זה טקסטים עם טריגר. זאת אומרת, זה קשה בדור הזה לדבר על זה, אוקיי? עכשיו, מה שאני רק רוצה להביא, שהוא אחר כך מספרים סיפורים, אבל לעומת ספרי הזיכרון, הנה, מהדורת הפיוטים, כן? יש לנו עכשיו כבר שמות
פיוטים, אתם מתחילים להבין, וזה אחר כך יהיו הכרוניקות, אוקיי? נוצר ארון, חלק מארון ספרים. אבל אני חושב שבדיוק מה שיאנה כיוונה אליו, זאת אומרת שהצורך, א', לספר סיפור נרטיבי, מאוד מאוד מתחזק, הפיוטים האלה נותנים מענה ליטורגי, הם נותנים מענה ליטורגי לאליטות מסוימות, שצריך לספר סיפור נרטיבי, צריך לעבור אל מימד אחר, וזה המימד שאנחנו מוצאים במשלב האחרון, המאוחר ביותר. הכרוניקות של תתנום מדווחות לנו מאמצע המאה ה-12, הכותבים מספרים, אני, שלמה ברבי שמשון, הלכתי ושמעתי מפי הזקנים הסיפור, כלומר עד לשלב הזה, מי שסיפר את הסיפור, מי שטיווח את הסיפור, היו השורדים שדיברו בעל פה, לקראת... שיכולתם לשאול, לצאת מבית הכנסת, ולשאול למי היה הכוונה שם, כן? אפשר היה לקבל פרשנות פנים קהילתית, אבל האנשים האלה לאט לאט, השורדים לאט לאט מתים, צריך לכונן איזשהו נרטיב, איזשהו סיפור, שיעבור מעבר לפרסונלי, מעבר לשורד שנותן עדות, כן? שוב, מעגלים קטנים, קהילות קטנות, אבל שמנציח על הכתב, ואז אנחנו מוצאים את הכרוניקות. הכרוניקות נכתבות על ידי דור שהוא דור 2 ו-2.5, כן? יש לנו 3 כרוניקות ידועות, האנונימוס ממיין, שאנחנו לא יודעים מי כתב, לכן הוא האנונימוס, שלמה ברבי שמעון, ורבי אליעזר ברבי נתן, שהוא שורד פרעות בעצמו, למרות שהוא לא אומר מילה על החוויות שלו, מה שככל הנראה נובע מזה שהוא ברח, הסתתר, לא ראה, לא היה, לא חווה מכלי ראשון, כנראה. הם משאירים לנו כרוניקות שמתארות בתיאור נרטיבי מה מתרחש. כן? שוב, מבוססים על טקסטים שאולי נכתבו מיד אחרי, זיכרונות של אנשים, אנשים שמראיינים אותם, והם בעצם השלב השלישי. זאת אומרת, נוצרת לנו פה תוך פרק זמן של דור וחצי, ספרייה שמורכבת משלושה אלמנטים, ספרי השמות, הפיוטים שהולכים ומתחברים, והכרוניקות שמגיעות באמצע המאה ה-12, 1140, 1150, כלומר פער של 50 שנה, דור, דור וחצי מן הפרעות עצמם. הספרייה הזו מייצרת את ההדהוד ואת המיצוב של הטראומה לדורות. ואת הכלי, מה עושים בגזרות הבאות? מה עושים? רשימה, פיוטים, כרוניקה. כן? זאת אומרת, זה הופך להיות הכלי. עכשיו, מה זאת אומרת? השמות הם מנסים להיות מדויקים, אבל לא תמיד מצליחים, כי יש תזוזה בקהילה, וכן הלאה, לא יודעים איך קראו לילד של, אוקיי? שם בקצה. עכשיו, העניין של הפיוטים, הם עושים את זה באינטרטקסטואליות לכל המסורות היהודיות, ה-victims, sacrifice, וכל הדברים האלה בעזרת מילים, ואחר כך הכרוניקות הם בעצם גם כן סיפורים ברבדים שונים. הם עובדים ישיר, מילה כנגד מילה, והם עובדים גם כן עם ניסיון לפרשנות תיאולוגית לאירועים. ושוב, אני רק... רוצה להביא לכם דוגמה אחת מן האנונימוס ממגנצה, שהוא יודע להיות מספר היסטורי, והיהי בכ"ה באייר ויאמרו הטועים, הצלבנים, כן? הם הולכים למטרה לא נכונה, לירושלים. הרי הבנתי שהליכה לירושלים זה המטרה לא נכונה, אבל כנראה תלוי במתח לאיזה דבר. והעירונים, רגע, גם השכנים היו משותפים בשליטה. הנה, אלו אשר נשארו בחצר ההגמון ובחדריו, גם בהם נעשה נקמה. את היהודים שגרו בבתים פרטיים כבר השחיתו והרגו. אלה שברחו אל הבניין, אחד הבניינים המעטים שהיו בנויים מאבן בעיר מגנצה באותה תקופה, הבניין של ההגמון, שם הם עכשיו רוצים להגיע. ויש קרב של 3 ימים. אני תמיד חושב, מי היה, הייתי מת על זה, לראות את השיעור בסייף שאבא של רשי נתן לרשי. כן? כלומר, איך מלמדים את הבן רשי לרכב על סוס, כדי שהוא יכול להגיע אחר כך מתרוע כסטודנט למגנצה? או איך הוא יכול להילחם? לא. או לא, או שיש לנו גם חבר'ה שנלחמים בחרב, כן? כלומר, רבנים. כלומר, הם היו צריכים ללמוד את זה באיזשהו גיל. שיעור מעניין, אבל בסדר.
והתקצו מכל הכפרים, מכל צביבתם והטועים והעירונים הם ההם. זאת אומרת, יש כאן תיאור סיפורי מדוקדק של, של האירוע. עכשיו יש לנו רק עוד סיפור אחד קטן. אחרון. כן. יש לנו 3 דקות. יפה. עכשיו, ויהי שם בחור אחד, ושמו רבי משולם בר יצחק. ועכשיו אתם רואים כבר מה שאני סימנתי באדום. כן? ויקרא בקול גדול לכל העומדים שם ולמרת ציפורה תיומתו. הפרטנרית שלו, כן? תיום המזווגת שלו. שמעו אליי גדולים וקטנים, בן זה נתן לי אלוהים וילדה אותה ציפורה אשתי לעת זקנתה. הפעמון עובד. כן. ושמו יצחק. הפעמון עובד. אתה אלה כאשר עשה אברהם אבינו את יצחק בנו. זה כבר clear text, כלומר, כן. אוקיי? ותן נוצא ציפורה, אדוני, אדוני, המתן מעט עדיין. אל תשלח ידך אל הנער, אוקיי? לא הבנתם עד עכשיו. עכשיו, הם לוקחים את הסיפור של הקידוש השם, ומפרשים אותו בלבוש, בלבוש של העקדה. עכשיו, זה לפי הספר השני, ונתתי לתת לכם לקרוא את הפרק הזה, של דוד מלכיאל, על הרעיון הזה. רגע, למה תתנו היה כל כך טראומטי? הוא בעצם תופס אותנו על הרקע של ז'נה. שז'נה אומר שיש חוויה שאנחנו לא יודעים להסתדר איתו. כי למה היינו מוכנים? למוות של בודדים. לא להכחדה המונית. 1200... היינו ערוכים לפשיטה קטנה, על יישוב אחד. לא למשהו על כל הגזרה. זה בדיוק זה. חוטאים מפני ההיסטורית שאנחנו מערבבים גבולות, אבל זה בדיוק מה שקורה כאן, שהם... ואז הם מנסים להחזיר את הסיפורים ברמה של המספרי סיפורים של הכרוניקות לרמה של הסיפור האישי. אבל זה הופך להיות חלק מן האתוס האשכנזי לעומת האתוס הספרדי. והסיפור של רגנסבורג שובר את כל הכללים לפי ההיסטוריה, שכל הקהילה התנצרה וכל הקהילה חזרה לידו. כן? זה, איך זה יכול להיות? זה, אין שום החלטה אינדיבידואלית, כן? אוקיי. זה, עכשיו אנחנו רק רוצים להגיע לשיר האחרון, כדי לסיים את זה בטקסט טוב. עכשיו, יש לנו בכרוניקה של הראב"ן, של אליעזר ורבי נתן, יש לנו משהו מאוד מודרני, הכי מודרני שרק אפשר, טיילר סוויפט, מה שנקרא, של המאה ה-12. או אני לא יודע מה, איזה קוטין. השירים הם חדשים, הטקסט הוא חדש, יש לו סגנון מעודן, לא אשכנזי, הוא ככה יותר, ביותר מקראי, ספרדי, יש לו, הוא למד טוב. עכשיו הוא כותב שיר על... חסידי קולוניה. עכשיו, העניין הוא שקודם כל, צריך לומר עוד משהו. הכרוניקה של ראב"ן היא כרוניקה שעושה פיוז'ן, חיבור, בין המשלב הפיוטי לבין המשלב הכרוניקאי. יש שם... ממש דפוס שאפשר להביא אותו לליטורגיקה, לבית כנסת, כי יש בו גם וגם. כלומר, ככל הנראה, כשראב"ן יושב וכותב את הטקסט הזה, הוא חושב על משהו שהוא פרפורמטיבי. הוא לא רק לרישום הטקסט ורישום הזיכרון, אלא משהו שיש לו משמעויות פרפורמטיביות, לא רק ברמה הליטורגית של השינון של הפיוטים, אלא גם אמירה יותר רחבה. והטקסט הזה כל כולו עוסק במשפחות ובחסידים של קולוניה שנהרגו בכל מיני מקומות. הדבר המדהים הוא שמשתמשים במונח חסידים, כן? אנשים שעוסקים בעשייה אקסטרה. את רצון האל. כן, את רצון האל. לא מבלים את המינימום. כן, הם מעל, הם מעל המינימום, זה אחד. דבר השני, והוא חשוב מאוד, הטקסט הזה מהדהד את העובדה שהם חיים בעיר שנחשבת כעיר קדושה, נוצרית, קולוניה סקרה. קולוניה סקרה היא העיר הקדושה שמצפון לאלפים. היא העיר שיש בה הכי הרבה כנסיות, יש בה מרטירים, יש בה 12 כנסיות שיש בהם שרידי קדושים, ומהמאה ה-12, מהתקופה של החיים שלו, יש גם שרידים מקראיים, מגיעים שם השרידים של שלושת המלכים המאגיים. ולזה צריך... גם המכבים. והמכבים. ולזה צריך לתת קונטרה מאוד מאוד חזק. ולכן הקהילה הזאת תדבר על עצמה במונחים של קהילה קדושה.
ותספרו רק פעם כמה פעמים הוא בשיר הזה מזכיר את המילה, את השור, משתמש בשורש קדוש. כן. קדוש, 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 הם לא יכולים להיות על קדושים. על קהילה קדושה והגונה, חשובה. כי מי זה יעצור במילים על קהילה קדושה, ועוד פעם קדושה, ועוד פעם קדושים, ועוד פעם חסידים, הכל לדחוף את האג'נדה הזו בצורה מאוד חזקה. נראה לי שאנחנו צריכים. ואז כאן הוא מסיים את זה. וזה השילוב. ולנו תהיה הריגתם לסליחה וכיפורים. זהו. המוות הוא מוות שיש לו משמעויות כמו מוות של מרטירים. והמשפט שלך הוא דיין נכון. שזה מאוד דומה לאותה תפיסה בנצרות, שאנחנו לא קדושים, אלא הקדושים מביאים את זה לקהל, וכאן יש קהילה שלא הייתה ידועה כקדושה באופן מיוחד במאה ה-11, אבל במאה ה-12 היא כבר עם קדושים של סליחה. זה הופך להיות קהילה קודש קולוניה. עד כאן. תודה רבה. היה מרתק. בבקשה. שאלה מ... ספרי שמות העולם. נשארים בשימוש אחרי כיבור הקיבוצים, או הכרוניקות. מה עושים איתם? מקרים את השמות? כן. עד מתי? עד היום. עד היום. היום זה נדיר, היום זה נדיר, יש כמה מקומות בעולם. עד המאה ה-20, עד המאה ה-20, עד המאה ה-20. כן. לא, עד שגם אין קטסטרופה בסגנון של כל העם היהודי, כן, אבל בקהילות אשכנזיות כמו פרנקפורט, הקריאו מתוך הממורבוך, אני מכיר אנשים ששמעו הקראה מאוד מאוד מונוטונית של השמות מהממורבוך במאה ה-20. אז זה כמו אגפות בכנסיות. כן, ספרים שהם לא חוברו בבת אחת, ספרי השמות, מישהו תרם לכנסייה הזאת במאה התשיעית, מכניסים את השם שלה לספר. מישהו מת מוות קדושים בכניסה לכנסייה הזאת, מכניסים את השם שלה בספר. ככה מצטברים מאות ולדברים על פשוט. שעשה מעשה חסד, כלומר אגפה במובן של... עשה מעשה חסד. זה תיקן את הגג או נהרג? או נהיה מרטיר, זה לא משנה. מזכירים אותו בשמסייה, אמורים להזכיר את שמו. כן, כן. זה אותו דבר. אותו דבר. כן, נמרוד. רגע, סליחה. העניין הזה של הממורבוך מזכיר לי את התופעה של ספרי היסטוריה מהשואה. כן. אני קופץ, אני יודע, אני קופץ 900 שנה, אבל זה לא קואינסידנס בזה. באשכנזי יש את התרבות הזה של זיכרון, שגם מפרט את השמות, ויש גם, אני יודע, אני לא יודע מי מתכוון את זה, אבל לאמא שלי יש את הספר מספור של גרבורג, גם באנגלית, גם בעברית. גם בגרמנית. גם ביידיש. כן, כן, כן. כל הפרטים שם, הפרק הזה, כל המשפח הזה. כן, כן. זה בדיוק מתחיל פה. זה חלק מהתגובה היצירתית. כן? לעומת אותם רשימות שיש בגניזה, בעולם הספרדי, לכן אנחנו יודעים את שמו של אחותו של הרמב״ם. איך קראו לה? מישהו יודע? אישה, לא אמורים לדעת, אבל אני יודע שחלק מהמשפחות אחר כך היו מיוחסות אליה, אז הם ברשימות היזכור שלהם מופיע מרים אחות הרמב״ם. יפה, נכון? אבל זה הניהול האישי כדי לצרף את היהודים שאולי איפשהו בלימבו ביום כיפור לצד הבטוח של יום כיפור. של הגאולה. כן, נמרוד. דווקא עם המילה, אתם משמעת מאוד מעניינת, שיש קשר בין האירוע הזה למושג אשכנזי, לקהילה האשכנזית וכדי. יכולים לסבר את ה... כן. הטענה שלנו היא שבעצם האירוע הזה הוא אירוע, קודם כל הוא מבחינה גיאוגרפית אירוע רוחבי. הוא פוגע בתוך העולם אירופאי של המאה ה-11, הפרגמנטציה התרבותית, הפרגמנטציה הלשונית, הפרגמנטציה הפוליטית, הפרגמנטציה האקלזיאסטית, הכנסייתית, כן? יש פה אירוע שחוצה גבולות פוליטיים, תרבותיים, שפתיים, ומייצר בעצם חוויה אחת
לאנשים שיושבים במרחב מאוד גדול, שככל הנראה עד אז לא ראו את עצמם כחלק מאיזושהי מטריה אחת. האירוע הזה והתגובות אליו והטקסטים שמתחברים בעקבות הסיפור הזה, הוא האירוע שמכונן את הזהות הקולקטיבית הזאת כזהות אחת. כן? תהיה עדיין פרגמנטציה בנוסחי תפילה, בפיוט, במנהגים, אבל בזיכרון הקולקטיבי של הציבור הזה, שהוא לא ציבור מאוד גדול, הוא כמה אלפי, עשרות אלפי אנשים בסך הכל, כן? האירוע הזה הוא האירוע שמכונן מבחינתם את החוויה הראשונית שלהם ואת הזיכרון הקולקטיבי כאחיד. אז הגיעו למזרח אירופה? זה מגיע למזרח אירופה כשהקהילות האלה מגורשות במהלך המאה ה-15, כן? יש כמה גלי גירוש, אין גירוש אחד. אתה יכול לשאול, יש פה מומחית לגירושים צפון אירופאים. נורית יודעת לספר לך ברמות מיקרוסקופיות על מה קורה בגירושים האלה, אבל הגירוש הזה, הגירושים האלה מתרחשים במהלך המאה ה-14. האוכלוסייה הזו נמצאת בתנועה לכיוון מזרח אירופה עוד קודם, כן? מהמאה ה-12 נמצאת בתנועה למזרח אירופה, אבל במסות, ברמה שגם הם משאירים מאחורה את הנכסים הפיזיים, התרבותיים, בתי הקברות, כן? אחת המוטיבציות האשכנזיות הגדולות לשמר את הדבר הזה היא שהקשר בין רשימת השמות, הקבורה שהייתה והזהות התרבותית המקומית ניתק. אז יש אימוץ מאוד מאוד אינטנסיבי של הנכסים התרבותיים האלה אל תוך העולם שאליו נודדים, העולם המזרח אירופאי, ושם הדבר הזה הופך להיות עוד יותר חלק מהמורשת התרבותית. הטענה שלי היא שכבר האירוע הראשוני הזה במאה ה-11 מייצר את המטריה, וכאשר המטריה הזו נאלצת לנדוד מזרחה, יש אימוץ שלה כחלק מאיזשהי זיכרון קולקטיבי. אנחנו יודעים את זה גם מתוך כתבי היד, כן? כתבי היד, יש לנו כתבי יד שמשמרים את הטקסטים הללו, מה-14 ומה-16 יש לנו פיצוץ, כן? של כמויות כתבי היד, יחסית. עד למאה-14 יש לנו יחסית מעט, מה-14 יש לנו הרבה. לא רק בגלל השתמרות כתבי היד, אלא בגלל שיש איזשהו ניסיון למצב את הדבר הזה, ולהדהד אותו. נורית. תודה. לא משנה כמה אני שומעת על תתנות, ותמיד יש חומס הדשה. לפנק, לפנק. באנו לפנק. בקשר של גירושים, שזה מעניין לראות, נכון זה אחרת, זה טראומה מסוג אחר, על אף שהיא טראומה מאוד, לפחות הגירוש של 1936, זה טראומה שיש לה היגודים רבים, אבל נראה שלפחות בצרפת יש איזה דילוג על שלם. כלומר, אני לא מכירה איסוף שמות, אבל אני כן מכירה כבר את השלב של קינות וכרוניקות, ואפילו מופעים בתוך פרשנות. כלומר, הקישור הזה שעושים בגינה מחורבן בית המקדש לגירוש היום, או לאירוע הזה, נעשה בצורה מאוד בולטת בפירושים. למשל, פירוש של רלב"א, שהוא אמנם לא חווה את הגירוש, אבל הוא ראה את הזרם שהגיע של המגורשים, ויש לזה הרבה הידודים בפירושים. אבל יש לנו רשימות בצרפתית. יש לנו רשימות בצרפתית באותיות עבריות. אבל לא בהכרח של שמות, יש לנו מקומות, יש לנו, וזה בדרך כלל היה מחובר, זה היה מחובר גם למי אפשר לקחת. עוד ב-1936, בשביל ה-inventory, כן? זאת הייתה הסיבה שעשו את הרשימות האלה. זהו, וכמובן הסיום שלי, סתם אני משתפת, שלי זה ממש החזיר אותי גם לדוד מלכיאל וגם לאליוט הורוויץ. כן. ששניהם היו מורים שלי, אז שניהם פיתחו גם הרבה על עקדת יצחק ועל המרטיריום ועל... אבל שוב, אחד הדברים שחשוב לי בקטע הזה, שמכאן ואילך יש דפוס איך להגיב. כלומר, השיר של זלדה הוא לא במקרה. ושהיא עושה את התרגום לחברה הלאומית ההמונית, והיא אומרת לא את השמות, אלא אומרת את המשפט לכל איש יש שם, היא מתמצתת את האין עונים מול ריבוי ריבוי הקורבנות. הקורבנות, היא כותבת השיר ב-1974. זה כשאנשים עדיין מחכים לנעדרים.
כן? זאת אומרת, הרעיון הזה שיש כאן איזשהו פוס, איזשהו דגם, ושוב, בעיניי לדוגמה, היחס השונה בעולם האשכנזי במאה ה-13 לעומת העולם הספרדי לאגדה. בעיניי זה נובע מאיזשהו דיאלוג שבאגדה יכול להיות שיש שם את אותם אמצעים לחנך את ההמונים בצורה להכין אותם לאותו מצב קצה שהם יהיו באמצע הדרך בין וירצבורג לפרנקפורט ומישהו יבוא ולהרביץ להם, כן? וכן הלאה וכן הלאה. מישהו הולך בשעות הלילה למקווה וכן הלאה וכן הלאה. כלומר, את אותו סוג אחר של התייחסות לעומת דרכים קהילתיים להגיד, אני מכיר מישהו שיודע טוב טוב הלכה. כן? זה דגם אחר של קהילה. דגם אחר של זהות קולקטיבית. כן, ברור. כלומר, ברור. שזה עוד משהו שנקרא להשוואה 200 שנה קדימה, אבל אפשר להשתמש בדיוק באותה דרך כדי לבדל תת זהות יהודית. כלומר, למשל, מגורשים מצרפת, נכון שהם גם מקוננים על צרפת ועל הגירוש, אבל הם גם אומרים, אנחנו לא גרמנים. לא, לא, ברור. כלומר, חשוב להם, וזה גם נעשה באותה דרך, כלומר, בזמירות של שבת, לא קינה, בסדר, ובתוך זמירות של שבת משבצים בצורה מאוד בוטה לפעמים, כן? אנחנו לא אשכנזים, גם במקורות אחרים של אנחנו צרפתים, מה לנו ולהם, כן? וגם אחר כך בכרוניקות, יש הבדלה, זאת אומרת, ממש הבדלה של זהות לוקלית. ברור, ברור, שהבית הופך להיות סוג של פנטזיה, הוא לא הקונקרטי. כן. זה עשה לי המון קישור בשבוע שעבר. למשל בזה שבאמת אתם ניסיתם מאוד יפה שיש פצונות, כאילו סדר תגובה, אז התגובה הראשונית היא בטון מונוטוני, כמו שאמרתם, זה ברמה שעדיין אין מילים, זה אבא, אימא, יוסי, שיפרה. הרמה הבאה, יש לה כבר איזשהו מנעד קולי, איזו פיוט, אז מקריאים אותו עם איזושהי אינטונציה. והשלב האחרון, כן, כבר כרוניקה, יש לנו זמן לשבת, להקריא את זה באופן הזה, לקרוא, אם יש לנו בכלל גישה לזה. ולכן השאלה שלי, האם ידוע על לחנים לפיוטים האלה, כי יש לחנים אשכנזים, בדרך כלל הם לוקחים מנגינות שהיו קיימות באירופה, פשוט כן, מחדירים אותם ברור. על הדבר הזה, האם כאן היה לחן שהוא יהודי, שהוא לא ניקח את הדבר ששמענו בכפר, אלא שאנחנו חידרנו אותו. אז מה שקרה שבעידן הדפוס, בעניין המאה ה-16, רוב הפיוטים שהיו נאמרים, בין פסח לשבועות ועד שבת חזון, עד תשעה באב, בעצם כל הסליחות עברו לעשרת ימי התשובה, קיבלו מנגינות משם. זאת אומרת, זה הדבר היחיד שאני יודע לגבי הסליחות. מנגינה שלנו. כן, כן, אבל זה ברור לחלוטין שזה לא המנגינות המקומיות. זה כמו תעניות מקומיות, שצורפו במקרה ועלו לדרגה והגיעו לעשרת ימי התשובה והפכו להיות בנחלת הכלל בעידן הדפוס. ואז שוב, מפרט המנגינות משהו משתנה, כי יש מודוס מסוים מסביב לעשרת ימי התשובה. אבל שוב, אני לא מספיק מומחה לזה, אני רק אמור, כשאני שאלתי, אז קיבלתי את התשובה, מה, אתה מצפה שאנחנו נביא לך עכשיו, אז תלך לזולתות, תלך לאותן שבתות שבכמה קהילות אשכנזיות עוד נאמרו את מלחמת עולם השנייה, תחפש שם, אבל זה לא עושים. עוד מישהו? דניאל. אוקיי, דוד, ואז אני רוצה להעיר עוד דעת. כן, כן. זאת השיח הפוסימי שיש בעתינות, ובגבילים היהדות, האם הייתה איזושהי אספירציה למשהו שקשור לדעת המשיח, או למוטיב אופטימי? אופטימי, אני חושב ש... לא, מה ש... ישראל יובל לראה במחקרים שלו את האספירציה לגאולה נוקמת. של יאללה בוא תכניס להם מכות. יאללה תכניס אתה. אתה. לא אני. מה? אילינגות למדבר. כן, אבל מעבר, כן? ישראל יובל, יש לו סדרה של מאמרים שעסק בדיוק בסוגיה הזו, איך
הגאולה האשכנזית בעקבות הדברים הללו, מחפשת את הניסיון לבקש מהאל לנקום. בלי פוליטיקה, אתה הרצוג, אתה תוביל. אוקיי? זאת אומרת, אתה הדוקס לקהילות היהודיות, ולכן אתה האלוהים, אם אתה מלך, תוביל. לגאולה. כן. על האיסטר ולהקתו. באמת. כן. לא, אבל אתה מרדד את זה, אני חושבת. לא, הדגם ממש. יש משהו, כי השאלה יותר גדולה, אם יש לזה איזשהו קשר תיאולוגי. אז 1241 במעבר לאלף הבא, יש תנועה משיחית רוחת בגרמניה מכל הכיוונים, על סמך החומרים האלה שעכשיו כולם על השולחן ובשימוש, יש. אבל זה לא קשור לתתנו כבר, בעיניי זה כבר... זה מודוס אחר. זה, אבל, אבל, אבל יש, יש בסופו של באלף, מה שקורה ב-1240 בעם היהודי, הנוצרים יודעים על זה. לפרטי פרטים, כי זה פשוט כולם מעלים את זה, כן? אבל זה כבר תפיסה משיחית שבאמת מחכים, מחכים. ואתה אומר שזה כבר בקונטקסט חדש. אני חושב שכן. אני רק אם נותר לי משפט אחד, שנחשוב עליו, האם הליטורגיה וה... הפולחן, כן? כלומר, הטקסים, האם הליטורגיה והטקסים, האם נכון יותר לחשוב עליהם כמשהו תרפויטי, או שמשהו שגם ממסגר את האבל ואת הצער לזמן ספציפי, למעשה ספציפי, ומאשר לחיות בשאר הזמן, או להפך, הוא משהו שבא להנציח. זו השאלה ששאלנו שבוע שעבר גם כן, בדיוק. כן. אני חושב שזה גם, לדעתי זה גם וגם, ואני לא בטוח שיש סתירה. אני כן חושב אבל שמבחינה חינוכית נוצר פה דפוס מאוד מאוד עמוק. זאת אומרת, נוצר דפוס שאומר, יש ימי הזיכרון, יש את התקופה בשנה שהופכת להיות תקופת אבל, כן? יש רפרפטואציה של כל האבל, יש מאמרים מאוד יפים של דוד שפרבר בספר שלו, מנהגי ישראל, הוא מראה איך האבל, תקופת האבל היהודית שהייתה קיימת אחרי מרד בר כוכבה, שנתחמה לתוך בין פסח לעצרת, בין פסח לשבועות, באיזשהו שלב תקופת הגאונים קצת מדלדלת, ואז באים האשכנזים ומרימים את זה מחדש, כי זה התקופה הזו, כן? אז מצד אחד זה לכאורה בתקופה מסוימת בשנה, מצד שני אנחנו רואים למשל פיוטים כאלה שחוזרים בקינות לתשעה באב, אז אופס, גם בתשעה באב. ויש פיוטים כאלה שקשורים לימי צום נוספים. זאת אומרת, זה נכנס לתוך מעגל השנה, אז נוצר פה דפוס חינוכי שאומר, מצד אחד זה תחום, וזה ליטורגי, וזה משהו שאנחנו יכולים, איך אמרת, למסגר את הטראומה, אבל מצד שני, הטראומה זה רודפת לאורך כל השנה, ולאורך כל מיני מופעים, ולדעתי זה יוצר איזשהו אטריבוט תרבותי, שמכונן זהות מסוימת, גם של נרדפות, ושאי אפשר להתעלם ממנה. אי אפשר להתעלם ממנה. ההיבט הנרדפי בעולם האשכנזי הוא מאוד מאוד חזק, ואנחנו חושבים שנקודת ה... the inception, the point of inception. תודה רבה. אני יכול להגיד לו שתודה רבה. תודה רבה.